לכולם ושנה אזרחית מוצלחת. אני מתכבד לפתוח את ישיבת ועדת הכספים בנושא מצב שוק ההון בכלל ובפרט לאור השלכות המלחמה. הדיון הוא דיון המשך לדיון המהיר שהגשתי ביחד עם חברת הכנסת אורית פרקש הכהן. אני רוצה להודות ליושב ראש הוועדה, הרב משה גפני, על הדיון החשוב, על אפשרות קיום המעקב לגביו. מטרת הדיון. מטרת הדיון מבחינתי לסייע לשוק הישראלי, שוק ההון הישראלי, ובכך לשפר את מצבה הכלכלי של המדינה. לפני שנעבור להמשך הסקירה ולהתייחסות לעומק הדיון, אני מבקש כמנהג הוועדה, כמנהגה החשוב של הוועדה, לתת מקום ובמה לנציגת משפחות החטופים, שתמשיך לבטא את הקול הכואב והמתסכל על המצב בחלוף 86 ימים. בוקר אור, לי קוראים מרב לשם גונן ואני אמא של רומי גונן, חטופה 87 יום, 87 כבר, הוספנו עוד יום, צר לי להגיד את זה אפילו. בעזה, קודם כל תודה על האפשרות להיכנס לוועדה ולהשמיע את הקול. תודה כי אני בבוקר קמה ורואה את התמונה של רומי, אני לא באמת צריכה את התמונה של רומי כדי לזכור איפה היא נמצאת או איפה היא לא נמצאת במקומה הנכון. אבל אני חסרה מאוד את העובדה שפה אין שום תמונה. הייתי מזמינה את הכנסת לחשוב רגע איך היא יכולה לייצר מעצמה איזושהי תזכורת קבועה בכל החדרים, כל החדרים, כל צורה שבה יאפשר לכולנו בין הדגלים של מדינת ישראל שכל כך חשובה לכולנו ועל הערכים שלה אנחנו מגדלים את הילדים שלנו. הייתי מבקשת למצוא את הדרך גם איך אנחנו שמים אותם פה מול העיניים כל בוקר, כל יום, כל היום. יש לי שלוש בקשות. אחת, אני מבקשת אתכם כשאתם קמים בבוקר, כל אחד, כל הנוכחים בחדר, חברי כנסת או לא חברי כנסת, כל אחד יכול לעשות את המעט שלו, המעט שלו הוא המון עבורנו, עוד יותר עולם ומלואו עבור החטופים. אנחנו לא ישנים בלילה, אנחנו קמים בבוקר ונכנסים למה שנקרא היום העבודה שלנו, להזכיר לכולם, לדרוש מכולם, לדאוג להביא את החטופים חזרה. אני רוצה לבקש אתכם, כשאתם קמים בבוקר, אחת המחשבות הראשונות שלכם היא איך אתם עוזרים היום להביא את החטופים עכשיו, שעדיין יש שם אנשים בחיים. לצערי זה מתמעט והולך, כמות האנשים שעדיין בחיים שם. כולכם, אני מקווה, שמעתם את העדויות של השבות. הייתי מזמינה גם לנסות לקבוע איתם פגישה אישית, זה קצת יותר מסובך, אבל להקשיב לעדויות שלהם. הם לא מבשרות טוב. זה בקשה אחת. בקשה שנייה, בעצם זה כבר שתי בקשות. אחת התמונה השנייה של קומו בבוקר, מה הצעד שאתם עושים. ובקשה השלישית, הכלכלה הישראלית מן הסתם תלויה באופן ישיר בביטחון שאנחנו כאזרחים מרגישים. היצרנות שלנו תלויה באיך אנחנו מרגישים, בביטחון שאנחנו מרגישים ובתעצומות שאיתם אנחנו קמים בבוקר. כל עוד החטופים נמצאים שם, אני לא רואה איך אנחנו חוזרים לאיזושהי שגרה שתאפשר לנו גם להיות יצרניים בצורה שהיא 100%. אני עצמאית, אני לא עובדת כבר 3 חודשים. אבא של רומי הוא שכיר, הוא חזר לעבודה רק לפני פחות מחודש, וגם אז האחוז, היכולת שלו להשקיע בעבודה היא כמובן נמוכה. אני מניחה ומקווה שכולכם קמים המחשבה הזו בבוקר. אני מקווה שהיצרנות שלכם גבוהה בהרבה יותר משלנו. אני מצפה שהיא תהיה כזו למען האמת. אבל אני מעריכה שחלק נורא חשוב מהיכולת שלנו להתאושש כלכלית היא החזרה שלהם. ולכן החזרה שלהם היא כל כך קריטית. כי היא מסמלת עבורנו כעם ישראל, כמדינת ישראל, כל כך הרבה דברים. אז אני שוב אומרת, תודה על הוועדה הזאת, תודה על האפשרות להגיד את הדברים, ותודה שאתם קמים כל בוקר עם המחשבה, אחת המחשבות הראשונות של מה אני עושה, מה אני עושה, כדי להחזיר אותם עכשיו חזרה לישראל. תודה לכם.
תודה רבה גברתי על דברייך המרגשים. למען הגינות, זה לא אולם הדיונים הקבוע שלי, התכבדתי לנהל פה דיון. באולם הדיונים הקבוע שלי המשותף עם ועדת העלייה והקליטה, כמעט מהשבוע הראשון, מאז שחזרנו לתפקד, אני חושב שבתחילת השבוע הראשון שחזרנו לתפקד, על גב הקיר הראשי של אולם הדיונים, זה שמצולם ומשדר באופן קבוע, יש את תמונות החטופים עם סיפוריהם באופן מתעדכן. אני ממליץ לשאר חברי יושבי ראש הוועדות לנהוג כן, כמובן שכולנו, כל אחד בדרכו ובתפילתו, אני כבן אדם דתי מאמין לוקח עוד חלק, יש עליי עוד חובה מוסרית גבוהה יותר גם לקחת חלק בצד האמוני לתפילת תפילה להחזרת כלל החטופים, וכשאני אומר כלל זה עם בולד מאוד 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 גדול, כי את דעתי הברורה והענבה ביטאתי לעניין התהליך חתימת ההסכמים עוד קודם שהם נחתמו, עוד לפני שההסכם הראשון נחתם. כולי תקווה שבעזרת השם מעתה ואילך, כשמדובר על תהליך שחרור בני ערובה, חשוב שנבהיר, לא מדובר לא בשבויים ולא ב... הם פשוט בני ערובה על פי כל דין בינלאומי, כל שיח שיהיה יהיה על כולם, כולל כולם, ללא שום הבדל וללא שום מעמד. ונישא תפילה לריבונו של עולם שיגיד די לצרותינו וישחרר את כלל בני ערובה, כדי שנוכל להתפנות למשימה ארוכת הדווח, והיא הכנעת אויבינו והראשון שבתוכם חמאס דאעש. בכל מקרה, גם אם אנחנו ממשיכים פה בשיח, הוא כמובן תוך כדי כך שאל מול עינינו ועמוק בליבנו החטופים, אותם בני ערובה ואלה שנדבחו ונפצעו ובני משפחותיהם, עומדת אל מול עינינו וליבנו עמוק עמוק עמוק, וכך יהיה בעזרת השם עד שנשלים את המלאכה. אני אשמח לדעת לפני שאני ממשיך את הדיון וצולל לתוכו, האם הסעד שאתם מקבלים לצד הסעד המורלי והפסיכולוגי, הסעד הכלכלי, באמת בהלימה אל מול האתגרים והפסד ההכנסה וההשתכרות? קודם כל תודה רבה על הדברים שלך. ממה שאתה אומר בעצם זה אפשרי לתלות תזכורות לחטופים בחדרי הוועדה, ולכן תודה רבה על זה. אני מצפה שזה יהיה בכל חדרי הוועדה, אז תודה על זה. אני חושבת שגם בנוגע לאמונה, אני חושבת שלכולנו בלב יש אמונה, וכולנו מחויבים להחזיק את האמונה הזו חזק בלב. זה באמת אחריות עליונה, אני מסכימה איתך לגמרי. זה האמונה ואז העשייה. ולגבי הסעד הכלכלי, לצערי, לא. לצערי, החוק שכן עבר הוא חלקי בלבד, הוא לא מדויק, הוא כללי מדי. אנחנו מעט משפחות, זה לא חוק שעכשיו צריך להתאים באופן, במכנה המשותף הגבוה ביותר, לכמות מאוד גדולה של אנשים. בסופו של דבר מדובר באופן יחסי בכמות קטנה של תושבי מדינת ישראל. החוק הוא התחלתית, הוא נפלא, הוא נהדר, הוא הבנה ובאמת כוונה טובה, אבל הוא בהחלט, בהחלט לא מספק. אני יודעת שיש גם כבר תיקון לחוק. הייתי מאוד מבקשת שהתיקון לחוק כן יקודם וכן יידון, כדי שנוכל באמת, לפחות בחלק הכלכלי, גם להיות מוחזקים בצורה שהיא מאפשרת. לא הגיוני שתושבי מדינת ישראל שנפגעו בצורה כל כך קשה, שלא, בהחלט לא עליו ובחפם, בטח לא בצורה כזו שאף אחד מאיתנו לא היה מצפה לה, גם ייפגעו באופן כלכלי, שוב, הלא עוול בכפם. אז אני מודה על השאלה, ואני מזמינה אותנו לראות איך אפשר להעלות גם את התיקון לחוק, כדי לאפשר לנו מרווח אוויר. טוב, אז